אנחנו ממשיכים בתוכנית שלנו בניחוח וניל. אני רוצה להגיד שלום לחברה טובה שלי, סנדרה, הופעה ביתית מהשורה הראשונה, שמתחברת במיוחד לקינוח שנכין מיד. אוקיי. שלום, מה שלומך, סנדרה? בסדר גמור. היום אנחנו נכין לך את המילפי הצרפתי, כמו שאת אוהבת. המילפי. מילפי. ומה הפירוש בצרפתית? 1000 העלים. 1000 העלים. ואיך אומרים בגרמנית? קרמשניט. ואיך אומרים ברוסית? נפוליאון. ואיך אומרים בהונגרית? קריימש. אוקיי. אוקיי, נתחיל עם הבצק קלים. כמובן שהבצק קלים כאן מוכן מראש, כל המתכונים נמצאים כאן באתר. יש לנו כאן בצק קלים שמרודד ל-30/40, עובי 2 מילימטר. אנחנו לוקחים מחורר, מי שאין לו כזה דבר בבית יכול להשתמש כמובן במזלג. הוא פשוט מחורר את הבצק בצורה כזאת, אנחנו לא רוצים שהוא יטפח יותר מדי. אוקיי? אנחנו לוקחים את האבקת סוכר. ניתן לך לעשות. ולפזר על הבצק. לפזר על כל הבצק. כמובן שהבצק שלנו נח במקרר אחרי שרידדנו אותו וחוררנו אותו. אנחנו מכניסים את זה לתנור מחומם מראש, 200 מעלות, בערך 25 דקות. לאחר שהבצק אפוי, אנחנו מרימים את הטמפרטורה ל-230 מעלות ואנחנו אופים את זה 3 דקות. לא יותר, אנחנו פשוט מקרמלים. רק 3 דקות? רק 3 דקות על טמפרטורה של 230. בואו נכניס את זה לתנור. מספיק, נכון? מצוין. בבקשה. אוקיי, אנחנו נכין עכשיו את הקטע הוונילי, את הקרם פטיסייר. סמר, תדליקי לנו את הגז. יש לנו כאן חלב. יפה מאוד. יש לנו כאן חלב. אוקיי, מוזגים את החלב. חלב עם סוכר. יש לנו כאן סוכר. במקביל יש לנו כאן חלמונים. יש פה כף. חלמונים עם קורנפלור. אנחנו לוקחים את המקלות וניל. נוציא להם את התוכן. אחד אני, אחד אתה? אחד אני, אחד את. כן. סנדרה, את הכנת פעם מילפה? פעם ראשונה שאני מכינה, אבל לא פעם ראשונה שאני אוכלת. זה העוגה שאת הכי אוהבת אצלי. כמובן. אז אנחנו... העוגה מאלפת. את שניהם? איזה עוגות את אוהבת הכל? להכין? כן, את הכל. כמעט כל עוגה אני אוהבת להכין, בעיקר עוגות גבינה, אבל עכשיו אנחנו בעניין עוגות אירופאיות. אני רוצה לספר לכם שבאחד מן הימים סנדרה תשחרר את המתכון הסודי שלה של עוגת גבינה. עוגת גבינה מאלפת. לי היא שחררה, אבל זה צריך להיות ברשותך. הנה יש כאן מטרפה. בבקשה. יכולה לערבב. אני בינתיים אזכיר לכולם שכל המתכונים נמצאים באתר, ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שילחו לנו אותו, אולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת סאנו סושי, ניילון נצמד איזיקאט, נשלף ונחתך בקלות. מה הבעיה? קחו סאנו. אנחנו איחדנו את החלמונים עם הקורנפלור. זה ממש יציקה. כן, מיד זה ישתחרר. בגלל זה לא נתת לי לערבב את זה. נכון. נרגיש שהתערובת טיפה חמה. הנה זה טיפה לרתוח. התערובת עדיין קשה, אנחנו צריכים לעשות השוואת טמפרטורות. אנחנו ניקח מעט מהחלב החם. שימו לב. מעט. מערבב בעדינות. צריך לעבוד עם זה מהר כדי שלא יתרש. אנחנו צריכים לעבוד עם זה מהר על הגז, אבל... אתה צריך להגיע לרתיחה? צריך להגיע לרתיחה, בוודאי. סנדרה, את הרי גם מתעסקת בסוג של אומנות, לא? בהחלט. מעצבת פנים. כן. את עושה את הבתים הכי יפים בישראל. כמעט הכי יפים. ושל הכי נחשבים בישראל. זה גם סוג של אומנות. כן, זה סוג של אומנות, אבל אומנות הפטיסרי זו באמת אומנות שאני מאוד נמשכת אליה, ויש לי תשוקה אליה.
ובמיוחד למתכון הזה, שאני מאוד אוהבת לאכול ולראות, אבל אף פעם לא אז הכנתי. הנה, זכית עכשיו. תענוג. עכשיו את עושה את זה. כן. מה הסיפור של החלב רותח? אוקיי, זה רותח, בואו נשפוך פנימה את החלמונים, תצטרכי לערבב סמוך. אוקיי. כל הזמן נערבב על הגז. אני במקביל לבדוק מה קורה עם המילפי שלנו, עם הבצק אלים. אוקיי, הבצק שלנו יצא מהתנור, שימו לב על הצבע, על הברק שלו, מהקרמל. מהמם. מדהים. ממש יפה, נראה קראנצ'י כזה. נראה קראנצ'י וזה קראנצ'י. הרי כל הקטע של המילפי עצמו זה הבצק אלים עם הקרמל שיש לו, שהוא נכון. מן. יש לו טעם של שרוף, והוא עם הקרם ונילה מתוק, כזה עדין, מתפצפץ. זה שילוב מנצח. נכון, זה שילוב של מרקמים, אבל בעצם בוא תספר לצופים עד איזה שלב אנחנו צריכים לערבב ומה אנחנו צריכים לקבל. אנחנו צריכים לקבל הסמכה, ואנחנו ממשיכים לערבב כל הזמן. אוקיי. אוקיי? טוב, לי יש סבלנות. כל הזמן ולך? לערבב. רוצה שאני אחליף אותך? קדימה. קדימה. אוקיי. היא התייאשה. מדהים. יכולה לחלק לי את הבצק הזה לשלוש? את רואה, אני נותן לך להתעסק עם סכין שף מקצועית. תענוג. תסמני לך, ויש לך סכין מסור. תנסרי את זה בעדינות. אוקיי. בעדינות. תרוצי לכל האורך, בעדינות. שימו לב איך זה מתחיל להסמיך לי פה. סנדרה? נראה? וואו. אוקיי. הקרם פטיסייר שלנו מוכן. אוקיי, אנחנו נעביר את זה לקערה. נעביר את זה לקערה. זה תענוג, זה גם לא מתפרק כמו כל הבצקים האלה שחותכים, אלה שקונים מהסופר, זה פשוט נחתך וזהו. צריך לעשות רואה? תשאירי את זה בצד, שימי את זה בצד. יופי. יפה מאוד. בואו תכף ניישר את זה. אוקיי, שימי לב בקרם. מקלות וניל, כן. עם כל התוכן שלו. אני רוצה להרגיש את המרקם. וואו. קח את עלינו נצמד. וככה זה הולך למקרר כשזה ככה זה עדיין הולך, חם? בטח. ככה מקרר. אוקיי. אנחנו נקרר את הקרם פטיסייר למשך שעתיים. יש לנו קרם פטיסייר מוכן, שכנו מראש. גם משנה את הצבע שלו, לא נהיה יותר כהה. בוודאי, יפה. זה מתקרר. הנה, יש לנו מחלפה של הקרם פטיסייר. אוקיי. נערבב מעט. זה המרקם, לא מוסיפים לזה קצפת. עכשיו אנחנו מוסיפים לזה. בבקשה. יפה. אנחנו מוסיפים שמנת מתוקה בלי סוכר לתוך הקרם פטיסייר. מקפלים באיטיות או ש... מקפלים באיטיות בוודאי. נוסיף לך. רוצה לערבב או שאני אערבב? אני ארבה. אל תערבב. אנחנו פשוט מעדנים את הקרם פטיסייר. מה שעשינו פה זה ליטר חלב עם 500 גרם שמנת מתוקה. יכול להחליף אותך רגע? בהחלט. כן. תודה רבה. אוקיי, זה מוכן. אנחנו עכשיו נכניס את הקרם פטיסייר במקרר עם ניילון נצמד. ניתן לו להתקרר קצת, אנחנו בינתיים נעצב את הבצק אלים שלנו לגודל שאנחנו רוצים, כמו שצריך. אוקיי. יש לנו כאן קרם פטיסייר שהכנו מראש. שימי לב למרקם. וואה, זה נראה טוב. מוזמנת לטעום. ממש חושו. אוקיי, אנחנו נתחיל לבנות את העוגה. אנחנו בונים. אני צריך ממך לקיקן. בבקשה. שים קרם. כן. עכשיו, בשביל לחתוך את העוגה הזאת, אם אנחנו רוצים לחתוך אותה למנות, אנחנו חייבים להקפיא את זה מעט. את כל העוגה, את כל ה... כל הזה בוודאי. אוקיי. כי קרם פטיסייר, הוא לא אוהב פריזר, הוא פשוט מתפרק בפריזר.
אז לא לנסות להקפיא את זה לכל הזמן, אז פשוט כמה שעות זה צריך להיות במקרר? להקפיא את זה ממש, לאיזה שעה, שיהיה נוח לחתוך את זה, ופשוט נשים את זה במקרר. כל יום חייבים להכין את זה טרי, ולוקחים בסוף. אוקיי? נעשה איזה שכבה. איך אנחנו נסדר את זה? רוצה לעשות? כן. בבקשה. בואי תוסיפי. כל המתכונים שלנו נמצאים באתר, ואם גם לכם יש מתכון מהצלח, שחררו לנו אותו, אולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת ענף הזית במועצת הצמחים, המפקח על איכות שמן זית ישראלי. יפה? יפה מאוד. מספיק? אנחנו עושים את העלה השני, השלישי. אוקיי. אוקיי, בצורה כזאת. כן, זה טאץ'. אוקיי, ומיישרים או שנותנים לזה ככה לגלוש הצידה? אפשר לגלוש, אבל אנחנו... אוקיי. יודעת שאנחנו אוהבים את האסתטיקה, כן. שזה חלק מהחיים שלנו. כן. פשוט נבנה את זה בצורה כזאת. מהמם. חבל שאתם לא יכולים לטעום את הטעם של הקרם הזה. מעולה. נוציא את זה, אנחנו ניקח לנו איזה כלי הגשה. נרים את זה בזהירות. איזה יפה זה לארח אורחים בבית. מהמם. ופשוט להגיש את זה באמצע השולחן, בצורה כזאת. אנחנו ניקח אבקת סוכר, אנחנו נשתמש גם במגש הזה, כי גם ככה אנחנו הולכים לשטוף אותו. תני לי אבקת סוכר, עוד. גם זה בקונטרול. סנדרה זה טריק. כמו שאנחנו עושים על המנה האישית, אנחנו עושים את זה על המנה הגדולה. משגע, וואו. אנחנו ניתן איזה טאץ' קטן של תות. אפילו היא מעלה. פשוט נניח את זה בצורה כזאת, היא מעלה. יפה. מהמם. סנדרה, תודה רבה שבאת. תודה לך. כיף גדול. המילפי שלנו מוכן, הוא בהחלט מלמד אותנו שהצרפתים יודעים לחיות נכון. בהחלט. מיד נעבור לעוד קינוח צרפתי קלאסי, קרם ברולה, ונלמד גם דרך נחמדה לשדרג אותו, תכף חוזרים.